בלעדייך לא שווה כל העולם. אלינור, אני פה לבד יושב ועלייך רק חושב לשנות את המזל, את מוכרחה. יאללה יובל, בקול הגבוה. אלי, התאכזבתי קשות, לא ישנתי לילות. תן לפולינה שורה. עוד תשובי תן לפולינה שורה. ונשכח יחדיו את אותם הימים אפורים וברודים. הופה. אלי, שלי את לה, ואני פה לבד, יושב עצוב, לבד וכאוב, חושב על אותם הימים שחלפו. תן שורה ללימור, אייל. שורה ללימור. איזה שורה, איזה אחת. טיפ טיפ מצאתי בך, חלומי להיות איתך. זהו, בן חמו נכנס לזה. כה מתוקה אלינור, זה סיפור של